שלום חברים, היום אני רוצה לגלות לכם פטנט אולימפי. לוקחים מלפפון, פטנט נגד זיעה. לוקחים מלפפון, שוברים אותו, מריחים אותו. ואחרי שנהנים מהריח שלו, מקבלים אנרגיה של חיים לגוף, זה על הדרך. פשוט מאוד, לוקחים את המלפפון, החלק הפתוח, השבור, ומורחים אותו על הבית צ'כי. אוקיי, משבשים את הבית צ'כי. מה שזה עושה, מעביר את הריח של הזיעה. עושים את זה כמה פעמים, אוקיי, זה לפעמים פעם אחת לא מספיק. לי זה עבד, אני לא יודע אם זה יעבוד לכל אחד. אמרתי שאני חייב לשתף את זה, אולי יש זיעה מאוד ערסית שזה לא יעבוד אליה, אני לא יודע איך זה עובד, אבל בזיעה שלי, שאני אוכל רק, הבעיה שלי זה בעצם חומוס, שווית ואורז, לעתים רחוקות תפוח אדמה, זה הבעיה שלי, אוקיי? אני אוכל אוכל מבושל בלית ברירה, אני אוכל אוכל שהוא, אני מרגיש צורך בחלבונים, והשלוש האלה, אורז, שווית ואפונה, כי לפעמים אני אוכל אורז ושווית, ואני מרגיש עדיין חסר לי משהו, אני אוכל חומוס, החומוס משלים לי, לפעמים אוכל חומוס, חסר לי, אוכל אורז ושווית. אז לא מערבבים את זה ביחד, לא אוכלים את האורז והשווית ביחד, לא אוכלים את זה עם החומוס ביחד, אוכלים זה בנפרד, זה בנפרד, זה בנפרד. וזה הכי פחות גרוע שמצאתי היום אחרי תירס. אם היה תירס איכותי, תירס טעים, לא צריך לבשל אותו, אפשר לאכול אותו ככה טרי. והתירס האיכותי באמת היה מספק אותי. אוקיי, לא הייתי צריך לאכול חלבונים מקטניות. אבל אין לי תירס עכשיו, שהוא איכותי ומספק וטעים, אז בלית ברירה אני אוכל אוכל מבושל, בקיריים חשמליות, לא בקיריים של גז, שחשמל זה פחות גרוע, יש אפשרות לייצר חשמל בלי להשחית. לוקחים מגנט ומסובבים סביב איכות נחושת עבה, שהוא מצופה בשכבה דקה של מייל. מה שזה עושה, יש כוח שדה, שהוא גורם אם זה העיגול, אז הוא גורם לשדה פה ולשדה פה. כיוון, פה ופה. אז זה לאותו כיוון, אז הם אמורים לבטל אחד את השני. למה הם לא מבטלים אחד את השני? כי הכוח פה יותר חזק מהכוח פה, כי זה יותר רחוק מהמגנט. אז ככה זה עובד, וככה יש כוח סנטריפוגלי, יש זרם קטן של חשמל, עושים כמה ליפופים כאלה וזה מגדיל את הזרם, יש יותר ליפופים. אז יש גם מגנטים שהם מאוד חזקים, אז יש אפשרות להצריך חשמל ככה, בלי לסובב, בלי לבזבז אנרגיה, בלי לשרוף. וחשמל כזה זה פחות גרוע, אוקיי? זה פחות גרוע, יש אפשרות לברוא סמארטפונים, לברוא דברים כאלו בלי להשחית פלסטיק ודברים כאלו. וזה בעצם בשבילנו, הדור המיושן שאין לו טלפתיה ואין לו יד שנתפתח לטלפתיה וכל הדברים האלו בצורה חזותית וויזואלית, שזה ביולוגית הרבה יותר חזק, הרבה יותר משמעותי, הרבה יותר וואו. עד שנגיע לשם אנחנו יכולים לעזר בטכנולוגיה הזאת הישנה, שהיא לדור הישן בעצם. למה אמרתי לכם את זה? כי אני מבשל על חשמל, שהחשמל זה אנרגיה פחות גרועה מבערה. הבערה, גז שנשרף, הלך לאיבוד, זהו, זה שינה לו את הטבע של הגז, הלך לאיבוד, השתנה לו מהמהות שלו, זהו, הלך לאיבוד. החשמל, שהוא זורם בתייל, הקירה החשמלית נשארת, התייל נשאר, הוא לא נשרף. אז זהו, זה ההבדל בעצם. אז עד כאן היום חברים, מלפפון דאודורנט של הטבע. ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים בתקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מעוניינים להירשם בערוץ ולפות על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ מהשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.